שלום וברכה. אנו עומדים בערב לפני חג השבועות, ככה בסיומה של ספירת העומר, הימים האחרונים של ספירת העומר, ספירת העומר שהחלה בפסח ומסתיימת לה בחג השבועות. אנו ממש בשלושת ימי ההגבלה, בימים המיוחדים והקדושים והמרוממים הללו לקראת חג השבועות. חג השבועות, כידוע, אנחנו שמחים וססים לכבוד חג מתן תורתנו. מציינים את יום קבלת התורה, את יום מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, אחד מהאירועים המכוננים ביותר בהיסטוריה של האומה הישראלית. אני רוצה בדקות הקרובות שעומדות לרשותנו לעסוק באיזושהי נקודה שאני חושב שהיא חשובה מאוד, שאולי אנחנו מפספסים אותה קצת בקשר שלנו לתורה. כדי להבין את להבהיר את הנקודה שאותה אני רוצה לעסוק בה, רוצה לקרוא כמה שורות מתוך ההקדמה של הספר עגלי טל, ספר עגלי טל, ספר שפה אני מונח לפניי לשולחן, ספר שבעיקרו עוסק במלאכות שבת. ספר של אחד האחרונים, אדמו"ר מסוכותשוב, עוסק כולו במלאכות השבת. והאדמו"ר מסוכותשוב החליט לכתוב הקדמה יסודית וחשובה מאוד. אני ממליץ לכם הצופים לעבור פעם בהזדמנות על ההקדמה הזו. אני רוצה להדגיש כמה נקודות, נקודה אחת מרכזית שבעיניי שמודגשת פה בהקדמה, ואני קורא. מדי דברי זכור וזכור מה ששמעתי קצת בני אדם, טועים מדרך השכל בעניין לימוד התורה הקדושה. ואמרו, כי הלומד ומחדש חידושים, ושמח ומתענג בלימודו, אין זה לימוד התורה כל כך. נשמע. כמו אם היה לומד בפשיטות, שאין לו מהלימוד שום תענוג והוא רק בשל מצווה. אלא הלומד ומתענג בלימודו, אבל מתערב בלימודו גם ענת עצמו. ובאמת זה דוד מפורסם. ועד רבה, כי זה עיקר מצוות לימוד התורה, להיות סס ושמח ומתענג בלימודו, ואז דברי תורה נבלעים בדמו. ורבו מסוכותשוב, יש אנשים שחושבים שאם אדם מחדש חידושי תורה, אז זה אולי לא לימוד תורה נשמע. למה? כי יש לו מזה איזושהי הנאה אישית. הוא שמח, אומר לעצמו, איזה יופי, חידשתי חידוש בתורה, חידשתי איזה חידוש בגמרא, בהגדה, בהלכה, איזה יופי. ואז אותם אנשים חושבים שאולי בכך הם יאבדו את עצם המהות לימוד התורה לשמה. למה? כי יש איזשהו תענוג אישי מהחידוש שהם חידשו. אומר אדמו"ר מסוכותשוב, ההפך הוא הנכון. דווקא כאשר אדם שמח ומחדש ומתענג על החידושים שהוא מחדש, זה הלימוד, זה הלימוד התורה הגדול ביותר. ולמה אני מתכוון? מתכוון לכך שיש משהו בתורה שאולי לא ככה דבר והיפוכו. מצד אחד, התורה מחנכת אותנו להיות אנשים בעלי ענווה ובעלי מידות, ולהיות אנשים שלא מחצינים את עצמם ולא מתפארים בעצמם. כן, מידת הענווה, אחת המידות החשובות והיסודיות הנלמדות בתורה. מצד שני, הוא אומר, אדמו"ר מסוכותשוב. מה זאת אומרת? אדם צריך להתענג ולשמוח ולהתפאר בחידושים שהוא מחדש בתורה. אני חושב שיש פה יסוד גדול וחשוב מאוד בלימוד התורה. נכון, לכאורה יש פה דבר והיפוכו, כמו שאמרנו קודם. אבל אני חושב שהיופי והיסוד והעוצמה של התורה היא בכך שמצד אחד לימוד תורה הוא דבר בסיס ויסודי לכל יהודי. כל יהודי צריך להיות תלמיד חכם. כל יהודי צריך להיות בקיא בהלכות, בדברי תורה, בדברים הבסיסיים של התורה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו בדברי התורה. אבל יש בתורה גם ערך גדול מאוד שבעצם אומר לנו שהתורה צריכה, כמו שאומר לאדמו"ר מסוכותשוב, התורה צריכה להיבלע בדמנו, בדמו של כל אחד ואחד. כל יהודי מחויב ללמוד תורה ברמה כזו שהוא ימצא את האות שלו בתורה, שהוא ימצא את הפן שלו בתורה, שהוא ימצא את החידוש שלו בתורה. אז כמובן, כשאדם מוצא את החידוש שלו, הוא לא מתפאר באיזושהי גאווה, הנה אני חידשתי והנה אני יודע והנה אני חכם, אלא לשמוח בכך שהנה, מצאתי את האות שלי בתורה, מצאתי את הנקודה שלי בתורה, מצאתי את המקום שלי בתורה, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ותפתח ליבי באורייתא, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שיפתח ליבנו בתורתו, אנחנו רוצים למצוא את רצונותינו, את שאיפותינו בתורה. ולכן, אני חושב ש... רק בואו מסוכותשוב, לא שהוא צריך את ההסכמה שלי, אבל אני חושב שהוא
השכיל לנכון לכתוב את הנקודה הזו פה בהקדמה ולומר לנו שדווקא יש עניין גדול לשמח בתורה. וכשאנחנו בעזרת השם בחג השבועות הבא עלינו לטובה, נשב כל הלילה ונלמד תורה ונתענג על לימוד תורה, נוכל בכך לקיים את מה שאנחנו אומרים בכל יום בפרקות התורה, ותלמוד תורה כנגד כולם. מצוות לימוד תורה היא כנגד כולם, היא חשובה, ערכה, ככל קיום מצוות כולם באשר הן. אבל היא תהיה גדולה יותר כאשר ללמד התורה בשמחה, בתענוג, נתמלא מדבר השם, נתענג מדבר השם, נמצא את ליבנו בתורתו, נמצא את האות שלנו בתורה, וכך נוכל בעזרת השם לעלות מעלה מעלה ולהידבק בתורה. אני רוצה רק בהזדמנות הזו לקרוא לכם, לך, חייל יקר, בוגר יקר, ללחוץ על המסך, על הפעמות שנמצא מתחת התמונה, ולהצטרף לרשימת המנויים על הסרטונים של הישיבה, וככה הסרטונים יוכלו להיות מופצים לכל אחד ואחד מאיתנו בצורה הטובה ביותר. חג שמח ובורך לכולם.